מקבל הם שלושה חשודים אשר מתקרבים על אותו ציר קבוע במגמת הליכה לכיוון פילבוקס. קיבלת? קודקוד קיבלתי. קודקוד קודקוד ממשיכת. מקבל הם עכשיו מתכופפים, ככל הנראה הם עכשיו מציטים את הבקטבים. קיבלת? קודקוד קיבלתי. אנחנו קופצים. נמצא כבר בפילבוקס, אני פשוט מקבל אותו עבור בדרך, הוא מעגף אותם רגלית מאזור הפילבוקס, קיבלת? כאן קודקוד אני מקבל אותם שם קודם אתה מכנף איתם מקבל, הוא ככל הנראה מתחיל בהצתה, הוא מתקדם לאזור של החומה כדי להציט. תגיע לציר נ...